ושמחו בשמחת תורה ותנו כבוד לתורה. אז איך מכינים את החומוס? תן לי בלימון שלם. לוקחים חומוס מונבט 350 גרם, יצא קצת יותר, מפנקים בטחינה 2/3. בין עולם הבא, בין עולם הבא. אנחנו עושים גם בבית חצי מהשליש השני גם חמת בוטנים, אחי. אבל זה סוד, אל תגלה לאף אחד, כן? לוקחים לימון שלם, לא, אל תסחט אותי, לא. נותנים ברבע כפית כמון, חודש 9. נותנים אותה במלח, חודש ראשון. מוסיפים גם מי בישול לפי הצורך. שקשקי אותו, אמאלה ואבאלה. מחממים אצבעות זעתר, מוזגים את החומוס, ומכן רק יצירתיות. פנק אחי, פנק. פנק אחי, פנק. איזה שמן זית ככה לקישוט יפה. כמונש. פפריקה ככה בשביל הצבע. עשה לי אותה אדום פה. כן, יפה מאוד. בוא חבר, תעשה פתיחת ההיכל. ברך שמדמרה עלמה, ברך יטרח ועטרה. בתיאבון חברים.